ואני מתכבד להזמין את אהרון פאמפ, גיבור, אנחנו מדליקים כל פעם עם גיבור ישראלי אחר, למרות שאתה אומר שאתה לא גיבור, אתה כן גיבור, אני לא הייתי יכול לעשות, אני חושב הרבה אחרים, את מה שאתה עשית שם. איך אתה היום? איך אתה מעכל את כל מה שעברת? אנחנו חושבים על זה, אבל תוך כדי גם חושבים הלאה, מה יקרה לנו הלאה. אנחנו יודעים, עברנו אירוע מאוד מאוד קשה. אנחנו, כל המנדבי זעקה, כל המנדבי זעקה ארצי, גם מהארץ, גם מהעולם, באו מנדבים גם מארגנטינה, ארצות הברית, דרום אפריקה, באו מנדבים לעזור לנו, כי אנחנו יודעים שגם כשיש אסונות בעולם, אנחנו עושים גם לעזור להם בעולם, אז באו פה לעזור לנו גם. אנחנו כבר מהשבוע הראשון, ממש שבוע הראשון, סוף שבוע הראשון, ואחרי זה, מנדבי זעקה עברו כל מיני סדנאות, גם דיברו איתנו, גם ערבי שירה, כולם ביחד, מלוכדים, מאוחדים, מוצאים, מדברים על זה, וזה עושה מאוד מאוד טוב, וכמובן לא עוזבים את המנדבים. 24 שעות דואגים להם, צריכים עזרה, זה פסיכולוגים, סוציאלי, הארגון ממש דואג למנדבים, וברוך השם, אנחנו חזקים, ואנחנו, מישהו צריך לעשות את זה, ואנחנו עושים את זה, ואנחנו מקווים שלא נצטרך יותר לעשות את זה. האמת, יישר כוח גדול, כל הכבוד. כבוד, דלקת נרות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. תודה רבה, חג שמח. חג שמח.